עובר בשעות בטלפון הזה, בגלל שמשום מה אח שלי לקח לי את המתן, משתמש במתן המהיר, אז בקושי יש פה דברים, יש פה מצלמה, יש פה הגדרות, יש פה הודעות SMS שאיכשהו אני מצליח להראות שאין בזה סימגארד. אז יש פה רובלוקס, אני לא הולך לשחק את זה ככה, זה הטלפון הכי שהתפוצץ. יש פה טיקטוק, טיקטוק עובד. אופן רובלוקס. מה זה תאמרת? אין מושג, זה עשה לי הודעה כזאת מזרתי פשוט התעלמו מזה. יש פה יוטיוב. וזהו, אז יש פה רק משחק אחד שאני יכול לשחק. ויש פה מחשבון שאני אוהב לשחק. ואני כל יכול לשלוח הודעות SMS. ולשחק במשחק הזה, לצפות יוטיוב וטיקטוק. אז בואו נשחק את המשחק הזה. חברים, אז נקווה שזה... אוי. אופסי. טוב, אז יאללה. בואו נפתח רק את המשחק רגע. וואי, זה קשה להשתמש במשחק הזה. רגוש. טוב. רגע, בוא ננמיך. רגע, לפני שנתחיל, בוא נכבה את הווי-פיי. רגע, אם נסתק את הווי-פיי. טוב, אז ניתקתי את הווי-פיי. בואו ניכנס מההתחלה, כשלא יהיה פרסומות. נמך את הווליום. הטלפון לא נעים בגלל שזה... זה קשה לנו. זה לא טוב. אוקיי, אז... פרם. אוי. טוב, לא נורא. נעשה מההתחלה. וואי, זה ממש משעמם. כי אין בזה סינקרד, אני לא יכול לדבר עם אף אחד. זה סתם רק הטלפון. אוקיי. טוב. טוב חברים, נראה שזה די מתחיל לשעמם אותי. להשתמש בטלפון אחד, אני הייתי הולך על נינטנדו כבר, אבל זה המצווה, אסור. אתה צריך להשתמש רק בטלפון הזה. אוקיי, אז אוקיי. אוי, טוב, נמאס מזה. בואו נבדוק איזה אפליקציות יש פה. אוקיי. רגע. טוב. צריך נשאר. טוב, אז אני לא יכול לראות יוטיוב כי זה, אתם יודעים מה זה כבר, זכויות יוצרים. אז רגע, אני פשוט אצפה סרטונים של ערוץ שלי. טוב חברים, אז אם אנחנו כבר פה, תירשמו למנוי. אתם רואים? פשוט אתם נגיד הולכים לשורטס,
אתם נגיד אחרי סרטון, אתם רואים פה, אתם רואים סרטון פתאום, תייצרו אותו, תרצו לחצה המסך, אחרי זה אתם רואים את הכפתור, הרשמה למנוי, ואחרי זה תוכלו לראות את כל הסרטונים החדשים שאני מעלה. זה יותר תוכלו לראות, אם תפעילו את הפעמון הזה לשמחת התראות, אבל אני לא ממליץ לשים את הפעמון, אבל חברים, פליז שימו סאב, זה ממש תומך בי, נותן לי תמיכה לסרטונים שלי. כולה 2 סאבים ונוכל לעשות לייבים. אתם רואים כי אם אני אלחץ פה פלוס, זה אומר אני צריך 50 מנויים. אז אם נגיע חברים לפה 50 מנויים, נוכל להתחיל לעשות לייבים. ותראו אותי משחק מריו קארט ביחד. אז כמובן אמרתי לכם אין כרטיסים. בואו נראה סרטונים שלי. טוב, זה אף אחד לא ראה, זה כל 17 צפיות. רגע, נמלא את הווליום. Che svolge tutte le stesse funzioni del fratello, da bombe alla gente, uno scherzo per chi si è trasferito. Un georgiano cammina portando 2 angurie sotto le ascelle. Bombombini gusini, fratello bombardiero crocodilo. טוב, אז זה מצחיק ברמות. Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, ero con il mio fottu. בגלל... טוב, אתה שאלת אותי, קודם כל. אתה רואה את זה חלק 2, פשוט אתה רואה משהו, אתה רואה, אתה נכנס לערוץ, אתה מגלה עד שאתה רואה את זה 22 צפיות, ואתה לוחץ על זה. אז חברים, באמת, תייגו את נינטנדו ישראל. אני רואה שאתם באמת עושים. סרטונים שהם לי כזה. בינתיים אני מעלה מלא. יש לי מלא כבר סרטונים. מלא שורטים. חברים, תודה על 48 מנויים במטרה. שלנו 50 מנויים שנוכל לעשות שידורי חיים ואני אראה לכם איך אני משחק מריו קארט. טוב, אז בואו נעשה מטרות של סירי. היי סירי, אני מערכת AI. איך אני אוכל לעזור לך היום? איזה מהם? 1 באפריל טוב, זה לא עבד. 1 באפריל שמח. הנה מה שמצאתי. יש אנדרואיד. ג'ימיני יותר טוב. טוב, אז תראי, אני בסוף רוצה זרים עם זה. בוא נגלוש באינטרנט. סתם, לא, אסור לי. עוד פעם, זכויות יוצרים, אני בחיים לא